שלום, אני גרג, מנכ"ל האוטפיט. אנחנו באוטפיט מאמינים שכל אחד יכול, שכל אחד מסוגל להיות פעיל גופנית. אנחנו מאמינים שכל אחד צריך להיות פעיל גופנית. כל אחד לפי הרמה, היכולות והצרכים האישיים שלו. כל אחד לפי המטרות האישיות שלו. לכן, עבורכם, הכנו תוכנית אימון אינטראקטיבית ומודולרית. בעזרת התוכנית, אתם משיגים תוצאות אמיתיות, משדרגים את איכות החיים שלכם ומשפרים את המצב הבריאותי. כל מה שלכם לעשות עכשיו הוא למלא פה, בצד, את הפרטים שלכם והתוכנית בדרך אליכם. תוכנית פשוטה לביצוע, ניתן להתאים אותה לכל רמת כושר, מהכי בסיסית עד הכי מתקדמת. היא מלווית בהסברים מאוד ברורים וסרטוני וידאו לכל תרגיל ולביצוע נכון ובטוח. אז אל תדחו יותר את שיפור איכות החיים שלכם. תמלאו עכשיו את הפרטים שלכם והתוכנית בדרך אליכם.